זה היה לי... אמרתי מה אמרתי. Нет, ну выходной, так шаббат. Полчаса обратно. Бегать и все. Нет, такой не... А, אוקיי, אבל עכשיו אתה מגיע לחצי של הרעיון. לא ישב. בוא נשטוף.
ממש טוב. ממש טוב. רוז'י. תסתכל עליך ואתה כרגע ילד כזה. באנו בני אדם. לא הכל כמו שאתה חושב. זה ממש וואו. מה הצחקתי? על המיקרופון! תזרוק לי איזה מילה ככה לאוויר. מה שבא לך. סרגל. אוקיי. אח שלי אני ישר כמו סרגל. אם תבוא עליי אני לא מתבלבל, לא מתקפל, אני תמיד בנותן את הכל מאולתר, ווואלה זה יוצא לי מהמותן. גבר אני זז כמו בבוטן, אני פה עושה את זה כאילו זה בבטן. אח שלי לא שומע כלום בבטן, פשוט מאוד ביורד זה כמו בנטן. אח שלי מעיף פה את כולם באוויר, מדליק את השאיפות שלי ואז גם באוויר. זה פאקינג ציון דביר, תופס פה את המייק. אח שלי אתה תרוץ המהר כאילו נייק. אני לא מוכר בגלידות, אין מצב, אני הולך כל היום אחי, הראש שלי רק מסתובב ומסתבך. איזה כיף אני זורם פה עם החבר'ה פה בים, אני עכשיו הולך ושורף את המזומן. כולם פה להרים את המדפאקינג יד, יאללה בוא נעשה פה שמח כי אני מוכן כמו בוב סרוק. אח שלו בוא פה, אני בא לשם אחי כמו שמוק שמוק, הנה ניל אחי עושה פה רוק רוק. צחוק צחוק אני לא בא לאלתר, תן לי פה אחי כפרה אח שלי אתה ספר. הוא רוצה גם לאלתר את הראפ הזה, הוא מסתבך פה עם הכבלים. מה נסגר פה אח שלי, תביא לאכול את הגלגלים. אני נוסע פה למאדים וגם עושה שמח פה על הגב שלי. יכלתי. כן, כן. רגע, הנה זה בא, נראית פה בת הילד, עוצר באמצע היום, רואה אותה מלווים, הולך לפתיע, לא יודע מה אמרתי, בסך הכל תגיד, אני בנשמה, אני לוקח נשימה, אתם פה על הביט, מביאים את הרב, מביאים פה איזה סטייל, באיזה סטייל, איזה ביט ואיזה בית, איזה חום ואיזה שמש, אני נראית פה באמצע, אני יוצא, אני מבין, זורק פה מילים, אחי עכשיו אתה מכניס אותי, אני יודע, וקדימה ותמשיך. איזה חום אחי רצת עם איזה 100, אני לא יודע אני כמו סון גוקו 100 כמאה, וואלה שרפת פה איזה 1000 קלוריות, אחי כפרה אם אני מריד כל צעד יפלמות, אני עושה פה עוד את האומנות, אני לא יודע אם אני יכול עכשיו, כן כולם מסתכלים על פה בעניינים, כולם את הידיים להרים ישר לעננים, יאללה בוא נעשה רעש, יאללה אני כאן כאילו אני קח את המייק. היום הזה טיפלה חם מדי, אבל לא אכפת לי כי הים חולף פניי, אז וואלה כן לי תנאי, כל עוד יש לי תנאי, אני זורם עם הדברים, אני מכתיב את הווייב, אני רץ על זה כל כך מהר, גבר תיזהר, אם אני מאלתר, עושה את זה יותר ויותר, בוא תשיר, בוא נראה אותך אחי בפרי סטייל, כשיר. יואו, enough זה, לא מה דריל, מה זה? לוקי ג'יימס זה בראש, זה מוטל. יש לנו פה אומן חדש. חדש, ישן. הרבה זמן בתחום. היידה, הרבה זמן בסצנה. תן לנו בראש. יאללה סלאבה. מה סלאבה? בלנקו. יאללה סלאבה. Yo, I said if we both watch, we gon'
twice. If I shoot dice, I'ma take lives. If you run up with me, give it 2 slices. Got 1 chop, I got 2 9. Different type of mankind. I go like pussy boy, man's not kind. I'm too bad, too sad. We gon' run them off like cats and mice. Run them off like cops and robbers. Got 1 chop, I got 2 bags. Bitch smash, get bitch back though. Come round, it's get bitch slapped. 1 drink and it's midnight and I'm bit dying, but I keep running. I don't quit, man, I keep running. 1 shot and I'm still running. My fault, but I'm still fighting. I take beating, but I'm still shining. 1 flock, I got lead simple, boy. Don't shoot if you ain't really with it. And the gangster, I be with it. דברים שאני לא יכול להגיד, רגע. אל תגיד. Roll once, we gon' roll twice. If I shoot dice, I'ma take lives. If you run up on me, give me 2 slices. 1 chop, I got 2 knives. Different type of mankind. I go like pussy boy, man's not kind. It's too bad, too sad. בוא, עכשיו אתה נכנס, עכשיו אני נכנס, עושה את זה בקלאס, וואלה לא חומאס, אח שלי תביא את הבאס. עכשיו אני עושה את זה כאילו זה קרקס, וואלה פה נכנס בהפתעה. גבר פה אוכל את הטפו צ'יפס, וואלה נשמע שזה קצת איכס, זה לך תשאיר קצת פיפס. אח שלי אני לא שם לך איקס, וואלה זה טעים, טעם טבעי. אח שלי אני רואה אותך בעננים, איך אני רואה את כולם פה קופצים. וואלה קהל וכולם מנויים, כולם ידיים באוויר, כולם ידיים באוויר, כולם ידיים באוויר. עוד קצת המיקרופון אני באוויר, כולם ידיים באוויר. Hey, I said if you go once and I need 2s and I big bitch and I big house and I big bitch and what's your name? Omer, okay. Goozy and boozies and I got both, I got bitches, I got 2s and I got twice, I got weed and I got dice. Roll once and I roll twice. Goozy bitch but roll the dice and I get 1 and I get bitches, I hop in this and I got. Show me like that. איזה כיף. יש אותנו? חברים! קבלו את ציון דביר! ציון פאקינג דביר! שמתי 1000 זין על הזין ששמו עליי. אני כתבתי את השורות בדוק מרגיש מובל. מי זה שמרים את הווייב כל סופה שמרים לחיים. מסתכלים לי על הנייק נכנסים לי לארנק. לא מעשן ירוק אבל מרגיש כמו ענק. לא אלבום של השנה כי לא חושבים אני על קרק. תקופה ששית במגירה הוא מעלה אבק. פועל מתחת לרדאר ואז תוקף כמו השב"כ. בטוח ששר על סקס אתה וואק. אתה לא קניה וואס אחי מת שכותב על סס. אני מנטוס בתוך כל המתפוצץ. קלוטות פורץ כמו אמבפה. נשאר רגוע עד שאמבפה שלי. חזרתי מטיול גדול כדי להגשים חלום. אומרים שאני אידיוט. שם 2000 זין על הבני זונות. נמחם אין לי ציפיות לא עצרתי בעצור. אין לי מעצור תסגור. אין לי מנהל יש לי משפחה כל הזמן עובד. אין לי מנוחה נאמן לשיטתה. חי במיתות שהוא גבר בשבילי אתה בדיחה. מייצג את רמת גן כמו זיו הספר. היום שלי מתוק אז אני לא ממורמר. כולם להרים ידיים כמו שעודד אמר. כדאי שתשב תהיה צנוע כמו שקנדריק למר. אני בא, יש סיבה מכתיב את הסטייל. סטיקים אני ואתם. זה הווייב, זה הווייב, זה הווייב, זה הווייב, זה הווייב. אני בא, יש סיבה מכתיב את הסטייל. פריקים אני ואו. זה הווייב, זה הווייב, זה הווייב, זה הווייב, זה הווייב. אם יש לי פעם אחת לחיות אז משקיע בעצמי זין על המניות. עוד לא התפלפתי גם כשאכלתי הזיות. נולדתי ראש לשועלים פאק זנב לאריות. היו כמה הזדמנויות שהפכו לטעויות שבזכותם הבנתי מה אני רוצה להיות. אני אותו הציון ילד טוב לי בעיות. אם אין לי מיקרופון ביד אז אני מדבר פחות. אני לא מבקש טובות רק מבקש תיבות. רוקם את המזימות בחושך כי חיפשתי בנרות. בדרך לפסגה יש לעבור עוד כמה תחנות. העשייה קצת מזריחה כאילו מישהו תגר שוב עושה פה ראפים. חושבים אני נדפקתי יום יבוא הם יחכו בתור ויבקשו חינמים. אומרים במוזיקה אין כסף מעשיר לי את הידע להיות ראפר ליריקלי. משלים עם המצב כי אני חי את העכשיו. חושב על העתיד ורק לומד מהעבר. הייתה לי אהבה היום זו אהבה אחרת. עכשיו על מקום שני מקום ראשון זו המחברת. כן תמיד הייתי כן תמיד יש מלא תקן. הפכתי למושלם כשהשלמתי עם מה שחסר. לא נתתי מעצמי לא יכולתי לקטר. לפעמים מרגיש לבד אז תמיד לעצמי חבר. יס! צדביר! אני בא, יש סיבה מכתיב את הסטייל. פריקים אני בא. זה הווייב, זה הווייב,
זה הווייב, זה הווייב, זה הווייב. אני בא, יש סיבה, מכתיב את הסטייל, פריקי מנהיגה. זה הווייב, זה הווייב, זה הווייב, זה הווייב, זה הווייב. שנייה, ליאור בדיוק מתקשר אליי. Есть. וואו, יש שביל אופניים, אלוהים. אבל עכשיו באתי לים והתחיל לי גם פרק. מה תלכי? אני אצטרף. אני על הפסל. פסל. אתה מי? Basically, so then